שלום לכולם, שמי משה כהן, אני הבעלים והמייסד של חברת ESP ואני גם הממציא של מערכת גס. מערכת גס, חלקכם מכירים אותה כבר, היא מערכת שמורכבת מחומרה מותקנת בלוח החשמל, מודדת זרמים ומתחים כל הזמן, שולחת את הנתונים על ידי כבל תקשורת לענן או למחשב מקומי, מה שהלקוח מעוניין. המערכת היא מאוד ורסטילית, יש לה הרבה יכולות, אני אמנה חלק מהם. קודם כל צפייה בנתונים הנמדדים מכל מקום בעולם 24/7, רשם מתחים וזרמים הנמדדים עד חצי שנה אחורה ברזולוציה של 40 מיליסקנד, ניטור תקלות חשמל מורכבות על ידי אלגוריתמים, ובמידה ומתגלה תקלה נשלחת הודעה מיידית ללקוח על ידי SMS או מייל, בקרת מבנה, מניית אנרגיה ועוד. היום אני רוצה לספר לכם על יכולת חדשה שפיתחנו, ונתחיל בקצת רקע תיאורטי ואחרי זה נעבור לניסוי מעבדה מעניין, אני מקווה שתהנו. קודם כל אני ציירתי כאן מקור הזנה שיש לו מוצא של 3 פאזות 0 והרקה, וזה הלוח הנמדד שבו מותקנת מערכת גס. מערכת גס, היכולת שאני מספר עליה היום, היא היכולת למדוד את ההתנגדויות של כל אחד מחמשת המוליכים הנ"ל עד למקור ההזנה, עד לנקודת הכוכב בנפרד. ולמה זה טוב? זה תמיד טוב. קודם כל, תמיד אפשר לעשות לולאת תקלה על ידי מדידה הזאת בין שני מוליכים, כל שני מוליכים שתבחרו. דבר שני, במידה ואחת ההתנגדויות עולה מאיזושהי סיבה, מגע רופף או בעיית מוליכות כזו או אחרת, חשוב שנדע לפני שיקרה משהו יותר חמור כמו תקלות שבר או הרבה יותר גרוע מזה. אז בואו נתחיל בניסוי, ולצורך הניסוי הבאתי כאן מכשיר לולאת תקלה מוכר, אבל בעצם כל מכשיר לולאת תקלה אחר היה עושה את העבודה. אני עושה בדיקת לולאת תקלה בלוח מעבדה שלנו בין פאזה להרקה. ואני מקבל תוצאה של 1.69 אום. עכשיו, אני אצור במתקן בעיית הבדדה, שזה משהו מאוד נפוץ. אני אצור חיבור בין 0 להרקה, אפשר לקרוא לזה איפוס כפול. קודם כל מיד המערכת קלטה והודיעה ללקוח שיש איפוס כפול במתקן בלוח מעבדה. עכשיו אנחנו נעשה שוב את המדידת לולאת תקלה ונראה מה לדעתכם תהיה התוצאה במצב הזה. טוב, כמו שאני צפיתי ובטח גם חלק מכם, התוצאה השתנתה באופן דרמטי. 0.56 אום, כאשר האמיתי הוא 1.7 אום, תזכרו. לכן זה מצב לא תקין, כי בבדיקות שגרתיות שאנחנו עושים מדידות, אנחנו עלולים לקבל תוצאה שגויה, ועל פי זה לכוון את ההגנות המגנטיות, שזה חמור מאוד. אוקיי, עכשיו נעשה את אותה מדידה בלי בעיית הבדדה על ידי מערכת גס. ניכנס ללוח הנמדד. ניצור בדיקה. אוקיי, המערכת נתנה את התוצאות שלה. בבקשה, יש לנו פה 5 מוליכים, RR, RS, RT, RN, RG, כאשר נסכם את RR עם RG, בעצם זה לולאת תקלה בין פאזה להרקה, זה 1.35 ועוד 1.33, זה 1.68, שזה מאוד קרוב לתוצאה שנתן גם המכשיר לולאת תקלה הזה. וגם כאן אנחנו רואים את RF שהוא מסמל בעצם שאין בעיית הבדדה, שהוא אין סוף. עכשיו אנחנו ניצור בעיית הבדדה ונעשה שוב את הבדיקה. ונראה אם התוצאה משתנה כמו שהיא השתנתה במכשיר לולאת תקלה האמיתי. יפה, עכשיו אנחנו מסתכלים ורואים שקיבלנו שוב תוצאות. והן לא כל כך שונות מפעם קודמת. RR 0.35, RG 1.43, RF, שזה בעיית ההבדדה שלנו, מתגלה כאן, שיש קצר בין 0 להרקה. ולולאת התקלה לא משתנה. לכן זה חשוב מאוד לדעת. אנחנו נעשה עכשיו עוד ניסוי קטן, נבטל את בעיית ההבדדה, ונוסיף התנגדות לפאזה T של 1 אום. אם עכשיו זה 0.47, בואו נראה מה תהיה התוצאה אחרי הבדיקה הזאת. בבקשה. אז אנחנו רואים קודם כל ששוב, מבחינת ההבדדה קיבלנו תוצאה אינסופית, כי ביטלתי את בעיית ההבדדה.
RG ו-RR נשאר אותה תוצאה פלוס מינוס, ו-RT עלה ב-1 אום. זאת אומרת הוא מדד את ההתנגדות הנוספת, וזה חשוב מאוד לדעת את זה, כי זה אומר שקיימת בעיה של מגע רופף או בעיית מוליכות אחרת בדרך עד ללוח הזה. זהו, עד כאן להיום. תודה רבה, אני מקווה שנהנתם, ומי שמעוניין בפרטים נוספים אני פה בשביל לתת אותם. כל טוב.